בשעה ובכל הלילה ובכל מקום. מה שרש? מה שרש בו אלום? שיש עוד מחנה בועסת. היי, מי יגידו לצבעים נתנים מהם מנוחה? למה? לישון. וגם כן, אנחנו יכולים לרקוד בכל הרחובות, בכל מקום, עם אוטו. בכל מקום של... רמזורים. יש שלא יורד, שצריכים לעמוד. לא, שצריכים לעמוד גם כן. I don't know.